יש עיכוב כמו ששמואל אמר. עיכוב של מה? של הטיסה. באמת? של שעה. כמה? וואלה. אגב, אנחנו רואים שם את הגשם, מי שלא ראה, שם יורד גשם מהמקום שבאנו בו. הגשם רץ אחרינו. הציוד שלנו שם בבקשה. יואו, מה, איך אנחנו נשחק את הכל רטוב? בוא נחכה. גשם בא איתנו, איפה שהיינו מקודם יורד גשם. איזה יופי, אה? יש תמונה ש... רגע, מה זה שם? יש שם מצלחים. רגע, אלוקים, נסענו, רגע, רגע.
Because of her we died, you know, died, you know what I said? So that's the mom. הישראלים משתלטים על המסעדה הזאת. זה לא ישראלים בכלל, זאת אומרת. צודקו, זה צודקים. זה מעולה. זה מעולה ללכת לשם. קילומטר זה הלכת. ייקח מהמועדון, שיקח מחשב, שיהיה לו למחר. לא, כי הם כבר צללו, זה לא... עדיף שזה יהיה אישי. אני לא יודע. Okay.
Yeah, what you got to lie. I'm so glad you're here.